לא. אני לא באמצע. מה? מה קורה חברים? כאן איתי, והיום אני אעשה לכם ולוג כזה של אמצע שבוע מאשר בלי. אז תגדיש. לא? אוקיי. זה כואב לי בעין, אבל אני חייב איזה בשביל לסתר. היי. למה אני לא באמצע? עכשיו אני באמצע. אוקיי, עכשיו אני באמצע. אז בזמן האחרון היו לי כאילו 3 מבחנים בשבוע האחרון, 2 עבודות הגשה, עכשיו יש לי עוד עבודה על הגשה, המון דברים. קיצר, לא יעלו המון ולוגים וצ'אלנג'ים, אז אל תבנו על זה שאני אתחיל עכשיו לפוצץ, ב1,000,001 ולוגים וצ'אלנג'ים. בפסח יש לי הרבה דברים, יש לי יום הולדת בפסח, יש לי קייטנה בפסח, יש לי הרבה דברים, אני הולך ליוקאפ, כזה יהיה גרוע, אל תסתכלו עליי, בושתי, וזה יהיה המעצמה הרגילה שלי, אין לי מושג מה המעצמה אומרת, אז כן, תודה שהייתם איתי, הוולוג, צ'אלנג', כל דבר הבא, יאללה ביי.